הרשות השופטת בישראל מקיימת כיום ביקורת שיפוטית אפקטיבית ואחראית על פעולות הממשלה והכנסת, ובעשותה כן היא ממלאת תפקיד חשוב במערך האיזונים והבלמים בין הרשויות. האיזונים והבלמים הללו עומדים בבסיס הרעיון הדמוקרטי שעליו הוקמה מדינת ישראל. האחריות לשמירה על שלטון החוק ולהגנה אפקטיבית על זכויות הפרט בישראל אינה מוטלת על כתפי הרשות השופטת בלבד. הרשויות האחרות נדרשות אף הן לעמוד במשימה הלאומית החשובה הזו. תוכניתו של שר המשפטים החדש איננה תוכנית לתיקון מערכת המשפט, היא תוכנית לריסוקה. היא תפגע פגיעה אנושה בעצמאות ובאי התלות של השופטים וביכולתם למלא נאמנה את תפקידם כמשרתי ציבור. משמעותה של התוכנית הזו היא על כן שינוי זהותה הדמוקרטית של המדינה. בלי הכל.